השקרן הזה, השקרן הזה, הוא רצה לבד עם את זה. בשביל גדע, הוא אמר לכם שזה... הוא סודק, ואילו מחדב מרבנו, ואיפה אני? אני נביא איתו. הוא אמר לכם לבד שזה שקר? כן, אני מכיר את אותו. כמו שמלך מזכה לי לדעת שזה אמת. אם אני אומר שקרן, אני חדשו לי, השם בו ינסו לפעות על אנשי שלמיני, אבל הוא פרחת, הוא פרחת, שהעקות שלו נפגע. נכתב שלו, נכתב מהבני, ניסו בר, ואיפה לביא יצחו. Yeah.